נכון? לדעתי. התאחדות האידאות בכנסת ישראל התחלתה בהרצאה בשמי דרכיה ופעולתיה. ההכשר של הרוח הלאומי של כנסת ישראל להתנער ולקום לתחייה תלוי הוא במידת אפשרותו לקבל את ההוראה האלוהית העליונה להיות לו לנשמת חיים. ואומנם הזמן עשה את שלו, וחושך הגלות גם הוא פעל את פעולתו. פיזורה של כנסת ישראל בעולם הכריע הרבה לצד הטוב את מהלך העולם הכללי. ביטול המרכז הלאומי הפסיק את המחשבה המוטעת לחשוב את ההכרה האלוהית העליונה רק לנחלה מוגבלת בתחום גיאוגרפי מיוחד ובממלכה מיוחדת. ועיניכם תראו, ואתם תאמרו, יגדל השם מעל לגבול ישראל. ורעיון זה נראה כבודד, עזר הרבה לבהירות המושגים הראשונים בכלל והשפעתם לטובה. טוב, השתי השורות הראשונות, הם, תכף נראה, הם בעצם איזושהי הקדמה לכל הפסקה, תכף נראה את המשמעות של זה. פה הוא אומר, במשפט הראשון הוא אמר ש... היכולת של עם ישראל מבחינה לאומית לקום לתחייה בסופו של דבר תהיה תלויה כמה אנחנו יכולים להיות קשורים לאידאה האלוהית. זאת אומרת, זה ברור שכשאנחנו מדברים עכשיו על גאולה, גאולה שלישית, הגאולה הזאת הולכת להחזיר אותנו, תכף נראה שהיא הולכת להחזיר אותנו עוד יותר בגדול ממה שהיינו, אבל היא הולכת להחזיר אותנו לחיבור השלם בין האידאה הלאומית לבין האידאה האלוקית, כמו שזה בתוכנית המקורית, וכמו שזה היה, כמו שראינו בזמנים שזה היה, בזמן בית ראשון, זה בעצם המצב שאליו אנחנו הולכים, ולכן המשוואה היא פשוטה, ואחר כך הוא יסביר את זה יותר, שכדי לחזור מבחינה לאומית למצב נורמלי וטוב, זה יהיה תלוי בעיקר כמה נהיה מחוברים לאידאה האלוקית. זה משפט פתיחה, הייתי אומר, בעצם לכל הפסקה הזאת. עכשיו, הפסקה השנייה הוא בעצם מתחיל להיכנס כבר לתוך העניין עצמו. והנקודה הראשונה אומר, הזמן עשה את שלו, והגלות פעלה את פעולתה לטובה. כלומר, בוא נראה עכשיו, הוא יגע עכשיו בכמה דברים, שהגלות למעשה פעלה טוב, גם על עם ישראל וגם על העולם, ואת הטוב הזה אנחנו עכשיו נקבל בגאולה השלישית. זאת אומרת, עכשיו כשאנחנו במצב העומדים לקראת הגאולה והמציאות השלמה, אנחנו נשתמש בכל מה שבעצם הגלות פעלה עלינו לטובה במהלכה של הגלות. הנקודה הראשונה, מה עשתה הגלות? לא לעם ישראל, אלא לעולם. מה היא עשתה לעולם? היא הביאה את העולם להבין שאלוקות זה לא משהו שרק עם ישראל הוא הבעל הבית אליו. זאת אומרת, כשעם ישראל היה פה בארץ ישראל, והאלוקות הייתה פה בגדול, הייתה תחושה בעולם שאלוקים הוא שם, ואין לו אחיזה אצלנו בכלל, אין לגויים בכלל שייכות לדבר הזה, זה משהו של היהודי. שזה דבר שהוא לא טוב לעולם, כי העולם בסופו של דבר כולו צריך להכיר במלכות השם. אז מה עשתה הגלות? עצם הפיזור של עם ישראל בכל העולם, מביא יהודים מאמינים בהשם לכל העולם, בעצם המציאות הזאת מביאה את האלוקות לכל העולם. זה פעם אחת, קודם כל, דבר אחד שעשה טוב, שיגדל השם מעל לגבול ישראל. כלומר, שמציאות האלוקית שייכת לכל העולם. אם תזכרו בפסקאות קודמות שראינו פה, בעצם הוא הסביר, על פי הרעיון הזה, הוא הסביר אחד את כל היווצרות הנצרות, ואחר כך האסלאם. וכל זה, היה פתאום איזה מין וקום כזה, בגלל שעם ישראל לא הופיע בכזאת
עוצמה גדולה בתוך ארץ ישראל, בצורה מיוחדת של הופעה אלוקית על עם ישראל, אז הנתן כאילו, אתה משחרר את העסק והאלוקות לא נמצאת במקום מסוים, אז זה נותן מקום לכולם לאחוז בה ולהגיד שהיא שייכת גם אליהם. זה נרות בכל... כן, בדיוק. בכל העולם. בדיוק, נרות בכל העולם. וזה בכלל כאילו אמירה, טוב, בואו נחפש את אלוקים, כי הוא לא שם. כאשר הוא נמצא באיזה מקום מסוים, אתה אומר, טוב, הוא כבר שם, אז הוא רק שם, אז הוא כבר לא אצלי. אבל כשהוא לא שם, אתה אומר, רגע, אז אולי הוא גם נוגע אליי. כן. אז זה דבר שקורה הרבה פעמים, שכאשר משהו עם עוצמה מאוד חזקה נמצא, אז הוא לא נותן מקום לשום דבר אחר להיכנס. וכאשר הוא נעלם, אז פתאום כולם מתחילים להיות שייכים לדבר הזה. אז איך הרב יתרגם את העניין של עבודה זרה? אני אומר קודם בעצם, אחרי שגלינו, אז היה מושג של אלוהות בעולם. אז מה העניין של עבודה זרה לפני זה? אבל הוא אמר את זה, שעבודה זרה בדיוק נגמרה. זה בדיוק העניין. עבודה זרה נגמרה דווקא כאשר עם ישראל הולך לגלות. אתה הייתה עבודה זרה בבית ראשון. ברגע שעם ישראל גולה מארצו בבית ראשון, גם בעולם הפסיקה עבודה זרה. זה היה שלב שלא היה שום אמונה באלוהים בכל העולם ועם ישראל כאילו חזר את זה בעצם הגלות? בזמן בית ראשון יש אצל עם ישראל אלוקות בגדול, ואצל הגויים יש עבודה זרה. כשנחרב בית ראשון... מה? מבחינת הגויים עבודה זרה זה לא. לא, זה אלוהות אבל מוגשמת, נמוכה, פסולה, לא נקרא אלוהות. עבודה זרה זה לא אלוהות. יכול להיות שהם קוראים לפרה אלוקים או לפסל אלוקים, אבל זה ברור, מבחינת האמת, ברור שזה לא, זה לא אלוקות. השינוי הגדול קורה, מתי הנצרות, ראינו את זה, מתי הנצרות יוצאת פורצת? הנצרות פורצת בזמן בית שני. כשעם ישראל לא נמצא בסיר, דווקא אז פורצת הנצרות והיא אומרת, אני מאמינה באלוקים. אז היא מגשימה אותו קצת, היא זה, אבל היא מאמינה באלוקים. אלוקים, אלוקים. רק ככה אסלאם וכו'. זאת אומרת, דווקא הוואקום הזה נקרא לזה במרכאות, שעם ישראל בעצם כבר לא נמצא בארצו עם האלוקים שלו כביכול, זה נותן, הוא פותח את כל הגויים לתפיסה אלוקית. הלאה. הביסום הכללי של העולם הבא מהשפעת כוחה של כנסת ישראל, ולכל הפחות מהכרעתה החשובה, כלומר מהשפעה החשובה, גם או בייחוד בגלותה ופיזורה, הוא ענף מביסומה של האומה בעצמה, שחוזר גם הוא לעורר את רוח החיים באומה. הוא מסביר. החוטא אשר נפשו הוטמעה, כל עוד טומאתו באור, ישקף בבושתו ומכשול עוונו נגד פניו. וגם אם יתגבר בכוח עזות מצח, רק מעט יעמוד, ועד מהרה תשוח עליו נפשו, וישוב וישפל בקרבו. רק אחרי רצותו את אבונו, יחוש מחדש את טהורתו ואת עצמו, וישובו לו כוחו, גבורת רוחו ועוז פניו. כנסת ישראל, בכל ימי גלותה, ידעה את אבונה, וחשה את מחובה הרוחני. בחולשה של כלימה פנימית, כן, של בושה פנימית. כל אנשי השם שהיו בכל דור ודור במשך הגלות, אשר גם במצב של גלות איומה והשפלה נוראה, מדכאת רוח ונפש, התעלו להיות אנשי קודש קדושי עליון, לא יכלו להכניס בקרב האומה בכללה רוח גבורה והתרוממות, עוז בולטת וגלויה. למה? כי הנשמה הכללית של האומה הייתה צריכה להתקדש ולהתאר בתאומתה. קור הברזל של צירוף זה הייתה הגלות עם כל פחדיה ומכאוביה האיומים. תראו איזה תיאור נפלא יש לו. לוקח דוגמה מהאדם הפרטי ומעביר אותו לכלל. אדם שחס וחלילה שקע בעומק של חטא קשה, אדם פרטי, כן? שקע בעומק של חטא קשה, והוא ממש ככה נמצא עמוק עמוק בתוך הדבר הזה.
הוא מנסה לצאת. הוא מנסה לצאת מהמקום שבו הוא נמצא. מאוד מאוד קשה לו אם הוא לא עבר איזשהו תהליך. דברים שכל אחד לפעמים אפילו יכול אולי להרגיש אותם על עצמו. רצוי שלא להיות בכזה מצב קשה, אבל לפעמים יש מצבים כאלה, ואפשר לראות את זה אולי אנשים אחרים. אדם שלא יעבור תהליך פנימי של הכרה בחטא שלו, והבנה, וסוג של איסורים, סוג של איסורים פנימיים, חיבוטי נפש כאלה של צער על כל מה, על כל מה שהוא עשה, כל החרטה, כל התהליך הזה, עד שהוא לא יעבור את התהליך הזה, הוא לא ירגיש שבאמת הוא יכול לצאת למרחב, שהוא יכול באמת לעמוד שוב מול השם, להתפלל, לשמוח, לקיים, ללמוד תורה בשמחה. יהיה לו קשה, כי הוא, למה? כי הוא עדיין שבוי בתוך, הוא עדיין לא עבר את התהליך של היציאה מהחטא. וגם כשהוא מנסה לקום, אז הוא די מהר נופל חזרה, כי הוא מרגיש שהוא עוד לא נטהר לגמרי, עוד אין לו באמת רצון מספיק חזק באמת לצאת מזה. הוא עוד לא עבר מספיק את התהליך, את הבירור הפנימי שבאמת מאפשר לו ככה, זהו, גמרתי כאילו את ה... גמרתי את, ה... את הצירוף הפנימי הזה ואני יכול לצאת למרחב. אבל כשזה מגיע, ברגע שזה מגיע, אז הוא מרגיש שהוא כבר בריא, מבחינה נפשית, הוא עבר את התהליך, הוא עשה תהליך אמיתי של תשובה, הוא עבר את האיסורים, והוא יכול לצאת למרחב, יוצא קדימה. מתי שיגיע מה, התהליך? מה? כשיגיע התהליך למיצוי, זאת אומרת שהוא מרגיש שהוא כבר, הוא מרגיש שהוא סבל מספיק, הוא מרגיש שהוא בירר מספיק, יש לו רצון אמיתי, באמת הוא רוצה לחזור בו מכל מה שהוא עשה, הוא רוצה לתקן באמת את מה שהוא עושה, לא רצון חלקי, אלא רצון אמיתי, ויש באורות התשובה, זה לא הנושא שלנו פה, אז לא ניכנס לזה ככה בעריכות, אבל אם תזכרו באורות התשובה, יש מלי פרק ג', יש תיאור מאוד יפה של האדם הזה, שכאילו הייתה לו איזו ירידה קשה, ולאט לאט הוא משתקם, זה לא ביום אחד. לא ביום אחד, תהליך, שהוא לאט לאט עוזב כל מיני דברים שהוא היה בהם, ועדיין הוא עוד לא לגמרי. עד שהוא מרגיש שזהו, שהוא התנקה. זה כמו תהליך של ניקיון, זה כמו שעושים איזה דיאטה. זה תהליך של ניקיון, שמנקים את הגוף, הנפש מתנקת ומשתחררת, ואז מגיע השלב שבו הוא מרגיש זהו, הוא מרגיש שהוא יצא מזה, והוא כבר, יש לו שמחה פנימית, הוא יכול שוב לחזור, להתפלל בשמחה, עם התורה בשמחה, לעמוד מול הקדוש ברוך הוא בלי להתבייש. כי הוא באמת עשה תהליך אמיתי וגדול וארוך של תיקון. כלפי מה הדברים אמורים פה? כלפי עם ישראל כולו. עם ישראל יצא לגלות בגלל חטאים מאוד מאוד קשים. כלומר, המצב היה ממש על הקרשים. מה התפקיד של הגלות? תהליך. תהליך. קור ברזל, כמו שהוא קורא לזה, ממש כפשוטו, קור ברזל מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד נוקב. של איסורים, גם איסורי גוף, כל התלאות, כל הצרות שיש בגלות, גם איסורי נפש, כל המרחק מארץ ישראל, כל הריחוק מהקדוש ברוך הוא, הריחוק מארץ ישראל, הריחוק מירושלים, הריחוק מהמקדש, הריחוק מהנבואה, הריחוק מהכהונה, הריחוק מהסנהדרין, הריחוק מהכל, הריחוק מהמצוות שיש רק בארץ ישראל, ריחוק נורא ואיום, המצוות שתלויות בארץ, כאב מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד קשה, פיזי ונפשי, שעם ישראל עובר במשך מאות רבות של שנים. אבל כל הכאב הזה מזכך אותו, מצרף אותו, כן? כל שנה כזאת שעוברת, כל תקופה כזאת שעוברת, זה עוד תהליך בתיקון, זה עוד תהליך בחזרה לבריאות, בחזרה לבריאות של האומה, הבריאות הנפשית של האומה. עד הרגע שבו פשוט מרגישים שבריאים לגמרי. כמו שאותו אדם פרטי שאמרנו, יש איזשהו שלב שהוא מרגיש, זהו, הוא פשוט מרגיש את זה בפנים, זה משהו מוחשי שאפשר לחוש אותו. אדם מרגיש שהוא עבר תהליך והוא יצא למרחב, הוא שוב מסוגל לעמוד מול הקדוש ברוך הוא בלי להתבייש, הוא עבר את כל התיקון, הוא שוב חוזר לשמחה הפנימית שלו, חוזר
לביטחון, לביטחון העצמי שלו, לביטחון העצמי הרוחני, הנפשי, ואז הוא ברוך השם רץ קדימה. ככה גם עם ישראל. איך יודעים מבחינת עם ישראל מתי הבריאות הזאת? מה הרגע? חוזרים לארץ. הרב כותב את זה במקום אחר, בצורה יותר מפורשת. ממש במילים האלה, זה פשוט. זאת אומרת, ברגע שרואים את עם ישראל חוזר לארץ, בעצם אפשר לומר, סימן, עברנו, עם ישראל אומר, עברתי מהמחלה. אני מסוגל שוב לעמוד בצורה נכונה וטובה וישרה וטהורה בארץ ישראל מול הקדוש ברוך הוא, בלי להתבייש. בלי להתבייש בכל החטאים שהיו לי לפני כן, שבגללם גליתי מהארץ. אז מה זה בעצם החזרה של הבן אדם היחיד פה שהוא וישפה בקרבו? כן. רק לבד, תיאמרות ועד מהרת השוח. נכון. החזרה של האדם היחיד, זה מה שתיארתי, זה משהו פנימי שאדם שחטא חלילה באיזה דברים קשים, יש תקופה קשה שהוא עובר שבה הוא מרגיש בושה כשהוא עומד מול הקדוש ברוך הוא. מרגיש בושה. הוא בא להתפלל, הוא מתחיל להתפלל, והוא מרגיש מי אני שאני אמון מולו בכלל, אחרי כל מה שעשיתי. ואפילו שהוא לא מתחיל לתקן, אבל הוא עוד לא תיקן מספיק, הוא עוד לא עבר מספיק איסורים, הוא עוד לא עבר מספיק בירורים. והחיבוטים האלה זה איסורים האלה. בטח, כל החיבוטים האלה, זה הכל האיסורים האלה, והחרטה. זה אוכל אותו מבפנים. והוא רוצה כבר לצאת מזה, וכשהוא בא לצאת מזה, הוא מרגיש עד שהוא לא יכול, כי הוא לא מספיק שלם מבפנים, הוא לא מספיק טהור מבפנים. ואז הוא מרגיש, לא, אז אני צריך עוד להתאמץ ועוד זה, עד שיש איזשהו שלב שבו, וואלה, פתאום, באורות התשובה יש יותר תיאור של התיאור ספרותי, תיאור יפה ככה של, של, של התהליך הפנימי הפסיכולוגי הזה, שהאדם עובר עד השלב שבו הוא מרגיש, זהו, מרגיש, אני יכול לעמוד, אני, ברוך השם, זהו, אני נקי, אני טהור, אני נקי, עברתי את התהליך, תהליך אמיתי, רציני, והוא מרגיש שיש לו, יכול להתפלל, יכול ללמוד, יכול לעמוד מול הקדוש ברוך הוא בלי להתבייש. זה כשדובר על אדם פרטי. הוא הביא את זה רק כדוגמה, כי הוא רוצה לדבר פה על הכלל. מבחינת הכלל, קו פרשת המים זה כשעם ישראל עולה לארץ, עם ישראל בעצם מכריז קודם כל כלפי עצמו. ומדי גם כלפי אחרים. קודם כל כלפי עצמו אומר, אני בריא. זהו, עברתי את התהליך. התהליך ביסודו נגמר. בעיקרו נגמר. עכשיו יהיה עוד שפצורים כאלה של הסוף. אבל זה כבר, התהליך ביסודו נגמר, התהליך הצירוף, הזיכוך, הקור הברזל, כל חיבוטי הנפש, כל האיסורים הגופניים, הנפשיים, את כל התהליך הארוך והמורכב הזה, 1,700 ו-1,800 שנה, גמרתי. אני בריא. מתי האדם היחיד אומר את זה? בחיבוטים או... לא, כשהוא יוצא מהחיבוטים האלה. יוצא מהחיבוטים האלה, בפעם הראשונה שהוא עומד לתפילה, פתאום הוא מרגיש שהוא... שזה בא לו, זורם לו, ויש לו שמחה פנימית כזאת, שהוא מרגיש עושר כזה פנימי, שהוא מצליח, והוא מרגיש טוב לעמוד מול הקדוש ברוך הוא בתורה, בתפילה, במצוות, בכל דבר, זה באדם הפרטי. אדם הפרטי, זה כל אחד יודע רק עם עצמו בדיוק איפה הרגע הזה, לא משהו שאתה יכול לסמן אותו. כן. אבל כשדובר על כלל ישראל, אתה יכול לסמן את זה. לא מדי, כאילו, מה הפסקה הזאת מנסה להגיד פה? אני מנסה להגיד מה התהליך החיובי שהגלות... מה זה נתן? כי מה זה נתן לעולם, מה זה נתן לעולם? בדיוק. מה זה נתן לעולם ראינו? בתחום מתחיל לתאר עכשיו פשוט, בוא נראה מה עברנו בגלות, וממילא עכשיו מתוך זה, את כל הדברים האלה ניקח ונראה, עם כל זה אנחנו באים עכשיו לארץ ישראל. אז פעם אחת, העולם כולו קיבל אלוקות, זה פעם אחת. פעם שנייה, אנחנו, עם ישראל, עברנו, קיבלנו, צירוף, זיכוך, תיקון, תהליך ארוך של, ש, שכולו נועד לאפשר לנו לחזור לארץ ישראל. אני צריך להבין שכל הגלות היא לא רק עונש על השעבר, אלא היא אולי בעיקר דרך תיקון לעתיד. וחשוב לראות את זה בצורה כזאת, כי אם רואים את זה רק כעונש, אז רואים אותו, אלא עונש כאילו בסדר, אז בוא, אחד נכנס לכלא 20 שנה, מחכה שזה ייגמר. וזהו, זאת אומרת, אין פה איזה, לא מצפה שיקרה פה איזה משהו, זה תהליך. אבל אם הוא נכנס לאיזה כלא שיקומי, ואם היה דבר, אם יש דבר, יש קצת, אבל לצערנו לא מספיק, כן, אם הוא הולך לעבור איזשהו תהליך, בשנים הללו,
אז הרווחנו פעמיים. צד אחד נכנסנו אותו 20 שנה לכלא, כי מגיע לו אחרי מה שהוא עשה, שהוא לא יהיה פה בתוך החברה. אבל מצד שני, כשהוא יחזור עוד 20 שנה, אנחנו רוצים שהוא יחזור מתוקן, לא שהוא יחזור עוד פעם פרופסור לגנבות, אחרי שהוא פגש את כל השודדים בכלא. אז לא הרווחנו כלום, רק חזרנו אחורה, עוד יותר קשה כמו שנכנסנו. הרב, בעצם גלות זה כלא. סוג של. הוא מבודד את ה... מבודד אותך כאילו מהציבור שזה בעצם העם שלך. נכון. סוג של. כן, אפשר גם ליפול שם. גלות, יום מקלט. זה נדידה מהמקום הטבעי שלך, האמיתי שלך. זה... כן. תקרא לזה כלא, תקרא... השם הכי טוב זה גלות, לא צריך לקרוא לזה שם אחר. זה, המילה הזאת אומרת הכל. אתה לא בעיר שלך, לא בארץ שלך. אתה לא בתוך העם שלך. אתה לא במקום הטבעי שלך. זה לא, לא המדינה שלך, זה לא החיים שאכפת לך מהם. זה, זה בעצם מצב, מצב נורא ואיום. באופן טבעי גם אתה בדרך כלל שם במיעוט. אתה נרדף, אתה מושפל, אתה לא נחשב, אתה לא שווה זכויות, אתה... כן, אז לא, לכן ההגדרה היא לא, לא צריך לתת הגדרה אחרת, אין יותר הגדרה טובה מזה, זה עצמו אומר את הכל. אבל זה יוצר תיקון, זה הנקודה החשובה. ימי הבית השני היו הכנה טובה לפיזור היום. כלומר, בית שני זה לא באמת הייתה גאולה, אני חושב שכבר ראינו את זה. בית שני היה איזה מין מקפצה, מקפצה לגלות, כלומר, כאילו אתה עולה קצת כדי שכשתרד יהיה לך כוח. אבל זה לא שבאמת אתה עולה כי אתה עכשיו, יש סיכוי פה כאילו לעלות ובאמת לתקן ולחזור למה שהיית קודם. זה לא. אז אנחנו הפכנו את זה לככה. מה? אז עם ישראל, אנחנו הפכנו את זה. זאת אומרת, ברור שבאופן תיאורטי, כמו שהכוזרי אומר, אם כל עם ישראל היה חוזר לארץ בבית שני, ובעוצמה מתקן את כל מה שהוא קלקל בבית ראשון, אז יש בחירה חופשית. כן. אבל זה לא מה שהיה. כבר בעלייה של בית שני, כבר ראינו את הכיוון. כי מי עלה וכמה עלו? כולנו יודעים. כמה עלו? 42 אלף. מי עלה? כל אלה עם אנשים הנוכריות והשומרי, הלא שומרי שבת והלא זה והלא זה, לא, לא הגדולים. העמך מאוד פשוטים וזה ברובם. חוץ מכמה הגדולים, כן, שמובילים את המהלך, אבל בסך הכל, זאת אומרת, אין פה באמת תיקון. פה מצב קשה, שהגדולים נשארים, ובקיצור, מצב הוא לא מצב שבאמת יש עם ישראל באמת, כולו ככה בשמחה, טס, עוזב את הגלות, רץ כולו לארץ וממהר פה ל... ככה, ככה. אז אמנם אלה שכן באו, עשו פה דברים גדולים, וגם הקדוש ברוך הוא גם סייע להם לעשות דברים מאוד גדולים ומיוחדים, שבסך הכל מקימים פה שהכנסת הגדולה, ובית שני, יש פה תורה שנוצרת פה, כל המשנה וכו' וכו', ועבודת המקדש בצורה חלקית ומסוימת, אבל זה לא זה. כלומר, בעצם כל בית שני, אומר הרב קוק, ודאי בהסתכלות היסטורית לאחור, מה שאנחנו רואים, ברור שמה שהיה שם זה מין לקחת אוויר, לתת איזה דחיפה, כדי שאחר כך הולכים לקראת גלות כזאת ארוכה, יהיה כוח, יהיה ממה לרדת, יהיה... אנחנו עולים כדי שיהיה לנו מאיזה גובה לרדת. הרב, יכול להיות שהחרדים רואים היום את כל מדינת ישראל כימי בית שני? זה רעיון מעניין, אף פעם לא חשבתי על ההשלכה הזאת. למה כזה? מה הכוונה? כי מפה תהיה עוד גלות כאילו? מי עלה לפה? החילונים, כביכול רק החילונים עלו לפה, בנו את הארץ, ואז אנחנו התעלקנו עליהם. כן, כאילו, לא כזה נכון. כאילו אולי זה לא הגאולה, אולי זה לא הגאולה האמיתית והשלמה, כי בוא תראה מי, בוא תראה מי, מי, מי נמצא. בעצם אולי זה לא כל כך, אולי העסק הוא לא באמת גאולה. היית מצפה שאולי החרדים של חו"ל יחשבו ככה. כי החרדים שפה, הם עלו, הם פה. הם פה. הם עבדו פה. מה? הם יגידו על עצמם, הוא אומר, הם יגידו על עצמם שהם... גם אז היה את עזרא ונחמיה, והיה כהנים ונביאים ונביאים. כן, אבל עזרא ונחמיה האמינו בתהליך, עזרא ונחמיה,
כן, חשבו שזה עלול להיות. הם ודאי האמינו שהם הולכים למשהו גדול. בפועל, הם יצליחו להרים איתם את כל העם. גם החרדים, תכלס, הם רקדו ברחובות בזמן מלחמת השחרור, כשהודיעו על... אחר כך, כמה שנים הם פתאום התנתקו. ראו כאילו לאיפה זה הולך, אבל הם כאילו כבר פה. לא יודע, אני לא... לא יודע. אני לא יודע גם כמה הם נדרשים כאילו לפלפל כאילו בדברים האלה. הם פשוט אומרים, ארץ ישראל, בפני עצמם הדבר חשוב, נגור בארץ ישראל. המדינה כמדינה, כמעט שהיא חילונית, אנחנו נחכה שהיא תהיה, תקראו לנו, נגיד ככה, משהו כזה, כמו תקראו לנו כי היא תהיה דתי. זאת אומרת, כשהיא תהיה על פי תורה, יכול להיות שזה כשהמשיח יגיע, או לא יודע, יכול להיות שזה יקרה, לא יודע איך זה יקרה. אבל כשזה יקרה, תקראו לנו. ובינתיים אנחנו לזה לא שותפים בצד של המדינה, כן? בצד של השותפות שיכול לקלקל אותנו, או דברים מהסוג הזה, אבל... לחיות בארץ ישראל, אם אפשר, שוב, אם זה לא אנטורי קארטה, זאת אומרת, אם זה לא סאטמר, שזה סיטרא אחרא וכו' וכו', לחיות בארץ ישראל, רובם לא מתכחשים לפשט התורה שארץ ישראל זה דבר חשוב וצריך לגור בו. אז גרים בארץ ישראל, זה חשוב לגור בארץ ישראל, ולמה לא? מרוויחים מזה שגרים, יש אפשרות לגור בארץ ישראל. לא כך חושבים על זה שעצם היכולת שלנו לגור בארץ ישראל זה בגלל שיש פה מדינה, והמדינה בעצם שומרת אלינו ומאפשרת לנו בעצם להיות פה, אז אנחנו קצת תופסים את החבל משני הקצוות. אבל בסדר, אומרים, בסדר, נכון, אם היו פה טורקים, היו נותנים לנו לגור בארץ ולחיות פה ולזה, אז היו כאלה שעשו את זה. גם בזמן הטורקים היו פה יהודים, וגם בזמן האנגלים היו פה יהודים, שגרו פה כי זה ארץ ישראל, צריך לגור פה. ומי השלטון? זו שאלה אחרת. יכול להיות שלטון גוי, יכול להיות שלטון ישראלי, אבל הוא לא יהודי, הוא לא דתי, והוא לא זה, אז בעצם אי אפשר כל כך לשתף איתו פעולה ולתמוך בו או משהו כזה. זאת אומרת, זה לא, אני חושב ש... אם זה לא סאטמר, שזה משהו מאוד זה, תבוא לאחרים, זה משהו יותר פרקטי כזה. זאת אומרת, זה לא עם איזו התפספות בדיוק, למה זה יכול להביא, איך עכשיו לקרוא עכשיו את ההיסטוריה, להגיד, לא... הם חיים את המציאות, והם אומרים פשוט, להיות שותפים או לא להיות שותפים, זו השאלה המעשית שיש להם, אז הם מכריעים במידה מסוימת לא להיות שותפים, כי אי אפשר להיות עם חילונים, ועם זה אי אפשר להשתתף, כי זה מסוכן וכו'. זאת אומרת, הם לא מספיק מכירים את הניתוחים של הרב קוק כדי בכלים שלו, כדי לחשוב בכלים שלו על מה שקורה היום, כי הם לא, הם פחות מתעסקים עכשיו עם ה... לא רק הם, בכלל הרב קוק היה יחיד בזה שעשה ניתוחים כאלה היסטוריים ארוכי טווח להבין כאילו את התהליכים שהעולם עובר, שעם ישראל עובר והעולם עובר. לכן אני כל כך מעלה זה. הגדרה של הרב קוק היא הגדרה חשובה. זאת אומרת, שבית שני ודאי מתברר בדיעבד, ואולי אפילו כבר תוך כדי, שבעצם לא היה שם באמת אפשרות לגאולה שלמה, אלא הייתה גאולה חלקית, מסוימת, בנתה כל מיני דברים, נתנה כוחות, אבל בעצם הגלות הגדולה עוד מחכה לנו. הרב, גם בעצם הירידה של... תרקות תרקות השכינה, הנבואה הפסיקה בסוף בית ראשון. ודאי. אז זה גם, עצם את כאילו... ודאי, בית שני בכלל כתוב, לא הייתה נבואה, לא הייתה השראת שכינה, לא היה אש. היו כבר דברים שראו להם. ראו שזה מדרגה אחרת, והארון נגנז, זה דברים שברור שהם לא היו. ארון בית מקדש. ארון בית מקדש. אנחנו לקראת, אנחנו עוד באמצע תחילת הדרך, בפועל לא שהיה, זה. אתה רואה מי עלה, כמה עלו, איך הם התנהגו אלה שעלו. אנחנו יודעים שהיה, פה יש מתייבנים, והיו כאלה שקנו את הכהונה הגדולה בכסף מידי השלטונות שאז היו שליטים. באמת לא הייתה פה, בסופו של דבר, איזו התעלות למצב של ממש, של שלטון שלם, עם כל מה שהוא אמור לזה. היה דברים עוד פעם יפים, גדולים, חשובים, הם בהחלט נתנו הרבה כוח לכל העתיד, לגלות ולכל מה שיהיה אחרי, אבל מהר מאוד התברר שגאולה שלמה ואמיתית ומלאה זה לא. השביתה הארוכה מעסקי מדיניות,
וסכסוכיהם, השקיטה לתקופות ארוכות את הרוח הכללי של כנסת ישראל, עד היות לה די זמן ודי ניסיון להעמיק יפה בחשבון עולמה. יפה. עוד משהו שהגלות עוזרת לנו. אנחנו לא עסוקים בניהול של מדינה עצמאית, אז אין לנו, מתפנה לנו הרבה זמן. למה? כי אין צבא, אין פוליטיקה, ואין ישיבות דירקטוריון, כל מיני מנהלי חברות וזה שצריכים לנהל את המשק, ושרים ומנהלי משרדים וראשי יישובים וראשי ערים, פשוט חיים, כל אחד חי לעצמו, ובמילא זה מפנה לעם ישראל זמן לעשות חשבון נפש, שהיה צריך לעשות אותו, כי לצערנו המציאות קודם הייתה מציאות קשה מבחינת המצב המוסרי והרוחני. ועתה כאשר ערכו הימים, וירושלים לקחה מאת השם כפליים בכל חטאותיה, החלה האומה בכללה להרגיש את טהרתה, את בר כפיה, כן, זה מלשון בר, מלשון ניקיון, כן, בר לבד, וצדקת נפשה, ועם זה את חפצה לשוב לתחייתה. רגשותיה הלאומיים מתרפקים לשוב אליה, והחפץ לשוב אל קינה, אל מקומה ולארצה, הולך בה הלוך וגדול. אמנם לא תדע עוד את נפשה, מאין בא לה הרוח, ומה ערכו וכוחו. ובסתר הלב מבקש שתהיה דודה, שואפת אל האורה האלוהית שתגלה ותראה עליה באדר גאונה, כי מעולם מוכשנים קדמוניות. ועכשיו מתחיל הרב לתאר את מה, את מה שקורה. פה עכשיו קורה מצב מאוד מאוד מעניין. מצד אחד, עם ישראל בתוך תוכו בפנים, מרגיש איזושהי הרגשה של טהרה, איזו הרגשה של בריאות, איזו הרגשה של עצמאות, שהוא יכול לחזור, הוא מסוגל לחזור לארץ ישראל. יש לו את הכוחות הרוחניים לחזור לארץ ישראל, ולא לחזור לטעויות ולחטאים שהיו, שבגללם גלינו מהארץ. זה מה שקורה בפנים בפנים. מה קורה בצד החיצוני? בצד החיצוני מה שרוצים זה לחזור להיות עם עצמאי. כן? בצד החיצוני מה שאתה רואה אצל רוב האנשים, שוב, כמובן לא מדבר על אנשים כמו הרב קוק ואלה ש, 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 שקרובים אליו בדעות ברעיון. ומסתכלים ככה על העמך, על רוב העמך, מה אתה רואה? אתה רואה ציונות, אתה רואה תנועה לאומית חזקה, רצון חזק מאוד של עם ישראל, זהו, להשתחרר מהכבלים האלה של הגלות, יש כבר איזה מין געגועים מאוד מאוד חזקים, למה? פשוט לחזרה טבעית לארץ, לארץ משלנו, לשפה משלנו, מחיים את השפה העברית, עבודה עברית, מדינה יהודית, עצמאית, זה משאת הנפש בצד החיצוני, דבר מאוד מאוד חיובי וטוב, אבל יש כרגע פער בין הצד החיצוני לבין הצד הפנימי. כלומר, בצד החיצוני אנחנו באים לזה כאומה, ככל האומות, שרוצה עצמאות, בפנים, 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 זה שאנחנו כבר רוצים לחזור לארץ, זה סימן, כמו שאמרנו קודם, לטהרה פנימית. סימן שעשינו תשובה. כמו אותו אדם שחטא, והנה, הוא עברי, הוא מרגיש שהוא בריא, הוא יכול להתפלל, הוא יכול ללמוד תורה. גם עם ישראל עולה לארץ, אמרנו זה כף פרשת המים. זאת האמירה, אנחנו בריאים רוחנית. רוחנית. אנחנו כבר מסוגלים לחזור, בלי ליפול עוד פעם במה שנפלנו אז. אבל בצד החיצוני זה עוד לא מתגלה כרגע. בצד החיצוני מה שרואים זה את הרצון הטבעי לחזור לארץ כאומה. לא כאומה רוחנית שרוצה לחזור עכשיו לחיים של מקדש ומלכות וכהונה ונבואה. זה כרגע לא נמצא על פני השטח. אומר הרב, זה נמצא עמוק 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 מתחת לפני השטח. הנקודה הפנימית, איך אני יודע שנמצא בנקודה הפנימית? כשאני רואה שרוצים לחזור לארץ. אז מה עדיף? זה יהיה גם בלב שלהם, או שמתוך המעשים נמשכים הלבבות? ודאי, ודאי שהמצב השלם, המושלם, הטוב היה שעם ישראל נמצא בגלות, כולו שומר תורה ומצוות, וכולו עכשיו מתוך שמירת התורה ומצוות הזאת, הרוחנית הזאת, אומר, אני מספיק חזק כשאני אחזור לארץ ישראל, ומתוך התורה הזאת חוזר לארץ, וככה מקים את המדינה שלו מתוך תורה. בפועל זה לא קורה.
בפועל נוצר ניתוק. למה נוצר הניתוק הזה? בגלל שהאידאה האלוהית נהפכה להיות אידאה דתית. נכון? זה עשה את התורה שלנו, והפך אותנו מאנשי אמונה לאנשי לדתיים, לכאלה שעושים חוקים. וזה דבר שהוא לא, הוא לא מחיה, הוא לא נותן, הוא לא נותן כוח, הוא לא יוצר חשק לקרבת אלוקים גדולה. כי זה, זה כזה משהו קצת קטן, יומיומי כזה, שלא רואים בו את האור הגדול, את הרוח הלאומית הגדולה של הרצון לחזור, לבנות חברה צודקת, כללית, לאומית, אור לגויים, זה. זה מה שבעצם קורה, זה מה שבעצם קרה בהקמת המדינה, ממש ככה. כמו שקרה בחורבן הבית, מה שאור אמר. זה ממש נראה אותו דבר. שהחילונים עלו, היה להם איזה אידיאל לא לבנות הארץ להתיישב, אבל זה לא היה מתוך תורה, ממשית. לא הייתה בתוך תורה, לצערי נעבר. והארץ נמנתה בתוך... הארץ נמנתה מתוך זה. זה בדיוק מה ש... על זה אנחנו בוכים, אבל זה מה שהרב קוק מסביר לנו, מה בעצם מתרחש פה. יש פה בלבול גדול, שאפשר לאבד פה את הראש. כשאתה רואה את הדבר הזה, אתה לא מבין כאילו מה קורה, מי נגד מי. הרב קוק עושה לנו את הסדר. אפשר לראות את השני גם שאיפשהו... למרות שהם באו מראש חילוני והכל, הם רוצו לעשות את הארץ, אבל איפשהו כנראה, איפשהו כמו שאמרו, כאילו, אתה לא מתחת מן השטח, כאילו, רצון לעבוד דווקא לישראל ולעשות את זה. ודאי, לרב קוק זה ברור, זה בכלל אין לו שאלה, שאין לו ספק, שברגע שעם ישראל כציבור בא, עולה לארץ, זה לא אחד או שניים, אלא זה עליות המוניות, שיוצרות פה מיליונים של אנשים, והוא עוד לא רואה את המיליונים, כן? הוא נפטר מהעולם כשכמה יהודים יש בארץ. כמה? 200,000, 300,000. זה כלום, שנת 35 למניינם. אולי 400,000, אבל זה מספיק, מבחינתו זה מספיק. הוא רואה כבר שיש כמה מאות אלפים, הוא רואה את התהליך, הוא רואה את המגמה, את הכיוון, זה ברור לו כבר לאיפה הרוח נושבת. זה לא איזה משהו מזדמן של איזה כמה יהודים שבאו ועוד מעט יחזרו חזרה או יישארו פה כמה שנים. זה משהו משמעותי קורה פה, כמה חומר מה... מה שקורה אחר כך במהלך השנים. ועצם החזרה הזאת לארץ היא סימן שהאומה היא בריאה. היא בריאה רוחנית. והכאב הגדול הוא שאנשי התורה לא חזרו, זה בדיוק הכאב. הכאב הזה שהם לא היו הראשונים שנרתמו. אם הם היו הראשונים להירתם לעלות, כמו שבאמת זה מה שהיה צריך להיות, לכאורה, הכי טבעי, מי הראשונים שאמורים לעלות? מי הראשונים שאמורים להתלהב, לרוץ לארץ ישראל? אנשי תורה, מי מחכה לבנות ארץ ישראל, להיות בארץ ישראל, לשמור מצוות בארץ ישראל, ירושלים, מי מחכה לזה? לכאורה דתיים, מה שנקרא, אמורים לחכות לזה, לא החילונים. החילונים אמורים להצטרף גם, בסדר, להיות אולי גם. אבל שיקרה הפוך, דווקא הדתיים יפחדו ויגידו לא, ולהתגרות בגויים, אולי זה מסוכן, אולי אפשר לשמור תורה שם, אולי אין את החילונים שם, ואולי שם יהיה פיקוח נפש שם. בתוך הדברים הם שומרים על תורה ומצוות, אז בארץ שזה יהיה עם יהודים חילונים, למה שלא? למה? כי הם בנו מדינה כביכול... כאילו זה נשמע אבסורד, כאילו. אתם בתוך גויים, מה? זה הרי ביצה ותרנגולת. אם ברגע שנתת לחילונים להתחיל להוביל את המהלך, אז עכשיו אתה מתחיל לפחד, כי אתה אומר מה, אבל הארץ נשלטת בידי חילונים, אז עכשיו כל מי שבא דתי, עכשיו זה מסוכן, כי באמת ייקחו אותו לקיבוצים של זה, ואז הוא יהיה חילוני, וזה באמת סיפור מורכב היה שם. אבל בוא נתחיל מנקודת ההתחלה. אם כשהתחילה בכלל רק להתעורר הנקודה הציונית, אם היו, הרי צריך להבין, היו מיליונים. אתה יודע כמה באירופה היו 15 מיליון, היו מיליונים של יהודים. שומרי תורה, שרובם שומרי תורה. ותאמרו לכם שכל כל הרבנים, כל הרבנויות, כל האדמו"רים, וכל החסידויות, וכל הרבנים הליטאים וזה, וכולם היו אומרים לעלות בהמונים לארץ ישראל. מה היה קורה בארץ ישראל? הוא שואל כאילו, הוא שואל למה הם לא היו לשם? לא, הרב מסביר כבר למה לא, אני רק אומר, בוא ננסה להבין מה היה אילו. אם כל אלה היו עולים, ישר, זה היה הרוב פה. זה היה הרוב, וזה היה כבר ישר כל השליטה, כל המערכות היו כבר מבנות מתוך האנשים האלה,
ברור שהיינו היום תיאורטית במקום אחר לגמרי. נכון, איך שהמדינה נראית, אבל קודם כל נשארו לא עלינו ומתו בשואה בגלל זה מיליונים. כן. כן? זה סתם בצד המעשי של הדברים. אבל חוץ מזה, באמת עכשיו מי שעלה לארץ, באמת חלק באמת נהיו חילונים, כי עכשיו החילונים פה שולטים. והכל פחדו בגלל הדתיות הזאת, בגלל הקטנות הזאת, בגלל האמונה הקטנה והפחדנית והשמרנית הזאת, אז כל דבר הוא חדש, הוא מסוכן, ואולי לא, ואולי ככה, ויש חילונים, ואולי זה אי אפשר, זה פיקוח נפש, וככה, וגם כל מיני חשבונות האלה, ורצו לשמור על הקהילות שלהם הרבה פעמים, הרבנים הרי תיתן לעלות לארץ, זה כמו להבדיל אצל המרגלים, המרגלים אמרו שלמה הם לא רצו לעלות לארץ, כי אמרו שבארץ ישראל הם לא היו המנהיגים, כי החליפו את המנהיגים. פה גם היה פחד, יעלו לארץ, אז מי אמר כבר שהוא יישאר המנהיג, שהוא יישאר הרב, שיישאר זה, אז רוצה לשמור על הקהילות. אז יש גם יצר הטוב פה, וצריך לשמור על הקהילות, ולא כדאי לפזר את הקהילות. כל מיני חשבונות, תכלס, בינתיים החילונים, לא שואלים שאלות, הם עולים, הם באים, הם מיישבים את הארץ, הם תופסים את ההנהגה, תופסים את המושכות, ואחר כך אתה צועק למה המדינה היא חילונית. אבל זהו, זה כבר נתון. זה נתון, זה עובדה, זה המציאות. וזה הרב קוק מנתח, מה בעצם קרה פה. אלה רצו קדימה וזה סימן שיש פה בריאות, בריאות נפשית, בריאות פיזית ודאי, גם בריאות פנימית, עם ישראל טהור, עם ישראל מסוגל לחזור לארץ. למה לא כולם חוזרים? סיפור אחר, הוא לא נכנס אליו כאן בהרחבה, זה במקומות אחרים, מה שאמרנו עכשיו. שורה תחתונה, החלה האומה להרגיש את תאורתה, כמו שקראנו, בסתר הלב בקשת את דודה, שואפת אל האורה העליונית, העליונה, זה בסתר הלב. זאת אומרת, המהלך הפנימי הוא שרוצים בסוף להגיע לאלוקים. אבל רוצים להגיע לאלוקות אמיתית. רוצים להגיע לאידאה האלוקית. וזה הוא יגיד בפסקאות הבאות, שאנחנו הולכים עכשיו לחבר עוד פעם את האידאה הלאומית לאידאה האלוקית, אבל כמו שזה צריך להיות בצורה אמיתית. וכמו שזה היה בבית ראשון, ועוד יותר ממה שזה היה בבית ראשון. ולא להישאר עוד פעם עם האידאה הדתית שהייתה בגלות. את זה לא רוצים. לזה אנחנו לא מוכנים. זה האמירה הפנימית של האנשים החילונים, בלי שהם יודעים להגדיר את זה, אבל זה מה שבעצם מניע אותם. ולכן הם מהתורה הזאת מתרחקים, הם באים לארץ ואומרים כביכול, נראה להם שהם בונים פה עכשיו איזה עם ישראל חדש, ישראלי חדש, כאילו מנותק מכל המסורת, כי המסורת הזאת הם לא רוצים להיות מחוברים עליה כמו שהיא, אבל בתוך תוך תוך תוכם, אם הם יראו אלוקות גדולה, אמיתית, אידאה אלוקית אמיתית שמתחברת את האידאה הלאומית, הם בסופו של דבר יתחברו אליה. זה המהלך שלקראתו אנחנו הולכים, ועכשיו פה הפסקאות האחרונות פה יהיו לתאר בעצם את החיבור, איך הולך להיווצר החיבור השלם הזה של האידאות האלה ביחד אחרי כל מה שעברנו בגלות, ובעזרת השם. הרב, בתוך התהליך, בתוך התגמרות התורה גם מתגבר את המודרניזציה וכל זרמה נקרא. מה? גם אם התורה מתגברת עכשיו, זה גם כל החילוניות מתגברת. כאילו זה כזה, לא יודע אם תחיל. זה לא החילוניות, העולם, כתוב שככל שעשית עד הקדושה עולה, גם עשית אחר. זה לעומת זה עשה אלוקים, זה הולך ביחד, כל הכוחות מתעלים ביחד. בסדר, זה תהליך חיובי, זה קודם כל כוחות מתעלים זה סימן של בריאות, סימן שיש בעולם דינמיות, דינמיות של חיובית. עכשיו כל העבודה היא, כמו שקצת דובר אתמול בדיון, כל העבודה שלנו זה לקחת את כל הכוחות האלה ולקחת אותם למקום החיובי, ליצור מצב של חיים תורניים, תוססים, מלאים חיים, מלאי שמחה, מלאי עוצמה, מלאים אידיאלים, כלליים, רחבים, גדולים, שבסופו של דבר, לאט לאט, בעצם כבר לא יהיה סיבה לאותה יהדות חילונית שהתרחקה מהתורה רק בגלל שהתורה הייתה מצומצמת, קטנה ונגמרה בארבע עמות של ההלכה, לכן היה להם קשה להתחבר לזה. אבל אם התורה, כמו שהיא מתחילה להופיע, תורה רחבה, גדולה, שהיא מתפשטת לכל תחום מהחיים. בכל מקום אתה רואה אנשי תורה שנמצאים בכל מיני מערכות, כלכליות, צבאיות, פוליטיות, בשדה התרבות, בחברה, בספרות, בכל מקום אתה רואה אנשי תורה שנכנסים לתוך הדברים האלה. בסופו של דבר, מה
עם ישראל הוא לא חילוני במהותו. זה לא, זה, זה צריך להאמין בזה, לא, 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 לא ליפול בידי התקשורת או אלה שנותנים לך איזו הרגשה לפעמים שכאילו יש פה איזה משהו אחר. אין פה משהו אחר. יש סגולה פנימית גדולה של כל היהודים, אלא אם כן יש פה מישהו שהוא נכנס לפה בטעות והוא לא, והוא לא שייך. אז זה יתברר אלה שלא שייכים. אבל בגדול, עד שלא מתברר אחרת, כל יהודי הוא יהודי, יש לו נשמה עליונה, סגולה גדולה, הוא שייך, הוא מחובר, הוא רוצה, רק הכל בעצם הרוב תלוי בנו, מבחינת מה הוא יראה. ברגע שהוא יפגוש חיים כאלה, תוסיסים מלאים, הוא פשוט יתחבר לדבר הזה. זה התהליך, זה קצת סבלנו, סך הכל, 100 שנה מאז שהרב קוק כתב, נראה לי אם היה קם היום, אין שום ספק, שהוא היה בהחלט לא, לא מסתפק במה שיש, אבל בהחלט אומר, וואלה, במאה שנה הספקנו את זה, מצב בהחלט ברוך השם. ארוך, ארוך.